הערב, בעולם הערב, דרמה, הרפתקאות, מתח, אהבה ופעולה. ערב טוב. למרות המצב הקשה, החלטנו להמשיך כרגיל. כפי שעשינו ב-48, 67, 75, והמספר הנוסף, 2. תפסים המסתיימים בספרה 8, מתחלקים ב-2, 4 ולעצמם. שנה טובה. ערב טוב לכם, חדשות העולם הערב. מהפכה מעין זו שקרתה בברית המועצות אינה יכולה לעולם לקרות אצלנו. כך אמר היום... ערב טוב לכם. לאור המצב הקשה בתוכנית, החלטנו להקים ועד חירום להצלת העולם הערב. ואלה העקרונות שלנו. אתה הבאת את העקרונות? אני הבאתי את העפרונות, לא את ה... אבל אתה היית אמור להיות אחראי על העקרונות. אתה הבאת את העקרונות. ילד, מה תחום האחריות שלך? מים. מים. מים, העקרונות. מים. ובכן, מיד נשוב עם העקרונות. בינתיים, קטע מחול. אזרחים רבים פונים אליי ברחוב ואומרים לי, היי קריינית הרצף. היי שמחה. הגר? אלן שמחה אחותי, מה שלומך? אמרתי לך, לא לקרוא לי שמחה, גמרנו עם שמחה. עכשיו אני קריינית הרצף. קריינית הרצף, כן, שמעתי שקיבלת איזה ג'וב בטלוויזיה. עם איזה מפיק כבר התעסקת? חיים, יעקב, איציק. שמחה, את נורמלית? ניסים. משה. איזה משה? יואש. אימנואל. דניאל, איציק פעם שנייה, נחמן, שמחה, את... יורם... את צריכה לטפל בעצמך. מנחם. מנחם, דני... טוב, טוב, טוב. אני למדתי קולנוע, אני רוצה לעשות קטע אחד. לא בא בחשבון. שמחה, אני נתתי לך לישון עם הדובי שלי. טוב, את יודעת מה? תנסי. תודה רבה. ובכן, מהבחינה הקולנועית אפשר לומר ש... שמחה, לפה מדברים? שמחה. רגע אחד. ערב טוב. כפי שכבר הודענו לכם, הקמנו ועדת חירום להצלת התוכנית, ואלה עקרונותינו. החברים, ארז טל ואברי גלעד, בשל מצב בריאותם הרופף, לא ימשיכו להנהיג את התוכנית. מעתה אני עומד בראש התוכנית. סליחה, רגע אחד. לא ידוע לי על זה שום דבר, אני נורא מצטער. אני לא חלק בעניין הזה. מה עם העקרונות? אני נורא מצטער, עם כל הכבוד. אוקיי, חבר'ה, תרגעו. בלט. יופי, תנו לשמש יד כבר קיבינמה, תנו! זה מחזה שנות 60, נאיבי, פופולרי, סוגסטיבי, למה אתם מתבקחים? את הילד האינגל ההוא תפשיט אותו קדימה, דורון תבוא תפשיט אותו, יופי, החבר'ה שמסקים את השמש יותר חזק! מש! יד! יד! קאט! 100%, יופי, חבר'ה, לכו להתפשט בחוץ, טייק 5, 10 דקות הפסקה. יש למישהו איזה כדור נגד צרבת? כואב לי הראש, משהו יוצא מן הכלל. לא, זה... אתה כן. מפיק המגן, נכון? תסלח לי, למה אתה עולה על הבמה? אני ביקשתי להתפשט, נכון? דורון, תפשיט אותו. סליחה, אני לא מכאן, אני הנהג של התפאורה. אתה נהג של התפאורה? מה קרה לתפאורה? לא קרה כלום לתפאורה, אני רוצה לקבל ממך העצה. נו, אני אמרתי לך 1,000 פעם תבוא אליי, תגיד לה, הייתי עצבני, לא הייתי מרוכז, נתתי לך סתירה, ומי שלא מרביס לא אוהב, וזה יעבור, נו. סליחה, מרגן, אני רוצה לשיר.
אתה, לא, תעזוב אותי, אני לא יכול. תאמין לי, אני נשאר על הכיפק. אני ביקשתי פה, אני נשאר על הכיפק. אני נשאר על הכיפק, החבר'ה שלי שרופים עליי, אני אומר לך, אני נשאר... אז תקחו את הסוכומזיץ ביחד, מה אתם... למה הוא נתפל אליי? מה אתם רוצים, נו? תהיה המרגן שלי. אה, לא, הנה, I'm fully booked. I'm fully booked. תנסה לי, שיר אחד, אחד. שיר אחד. טוב, נו, שיר אחד, תמיד אפשר לגלות איזה טלנט חדש, אף פעם אתה לא יכול אל תעשה לי הוא ההמלט, נו תעשה לי פה השיר, נו. שם בבית הקטן שושנים פוחות בגן. חרה של שיר, חרה של ביצוע, תעשה לי טובה, זה ממש לא לעניין. איך קוראים לך? בועז שרבי. אתה רואה זה כבר, אי אפשר לעשות שואו ביזנס עם שם כזה. חשבת על מוקי שרון? מה דעתך, מוקי שרון? עם שם כזה זה כבר יותר מתקבל. אז תשמע עוד שיר אחד. Go ahead, מוקי. בסדר, תעשה. חבר'ה, מה עם האופטלגים פה? בלי גן חיות, תשיר, נו. אצלי הכל בסדר. ולא חשובים לו. זה משהו פנטסטי, זה גועל נפש מרוכז. מאיפה, מה בסדר? למה לא תשאיר שיר מהחיים, תיקח נגנים, תעשה מוזיקה קצת, ג'ה... למה אתה מתעצבן? אתה פרנק? מה זה? אני תיארתי לעצמי, תיארתי לעצמי. דווקא אצלכם יש כמה זמרים טובים, יש שושנה דמארי... אני מת לשיר איתה, מת לשיר איתה. אתה חתיכת דרק. אתה יודע מי זה דמארי, מה זה דמארי? אני עם שושנה דמארי פותח קופה קרנגי הול, $55 כרטיס במכה אחת. מוקי, מוקי... תעשה לי טובה, תעשה לי טובה מוקי, תיקח את התפורה ובוא ניסע לבית שמש. מוקי, מוקי בוא נוסעים אינגלה, בוא. אמרתי אותך, שמעת לך. חבר'ה. תשים לנו קצת מוזיקה עד שמגבירו שם. אוקיי. אה, זה תענוג. זה תענוג של שיר. זה עיבוד, זה זמר, זה מילים. בועז שרבי, בבקשה, זה זמר, יש לו גם שיר עם שושנה דמארי, זה נהדר. זה זמר זה? זה זמר מתרבש ואתה מרגן אבל. למה הוא תמיד נתפל אליי? ובכן, הייתי רוצה שננסה לנתח בקצרה את הקטע שראינו. יש כאן ללא ספק מחווה לקולנוע הצרפתי של שנות ה-40 ובמיוחד לאסכולת הפילם נואר. אפשר לומר שמן ההיבט הקוגנטיבי, פסיכולוגי, פסיכוסוציולוגי, כלומר למעשה מכל ההיבטים הפסיכו כאלה, האמרגן אלכס מסמל את כל הרע והנתעב בעולם הגברי, השוביניסטי, סקסיסטי. אבל, וזה חשוב להבין כי כאן המפתח להבנת כל הקונפליקט של הדמות, מן ההיבט הפילוסופי, אפשר לומר בוודאות שאלכס הוא נשמה טועה המחפשת כן חם כאילו? זהו בקצרה, אני מבינה שקשה לשמוע משהו אינטליגנטי אחרי שהתרגלתם לאחותי. מסכנה, בגיל שנתיים נפלה על הראש. תודה ולהתראות. ואלו חוקי החירום של ההנהגה החדשה. א', ההפעלה החל משבע ורבע. רגע, מה קורה פה? חבר'ה? אי אפשר לקרוא את החוקים. תדליקו אור. זה החוק, ההפעלה משבע ורבע. שבע ורבע ההפעלה, אבל אפשר ההפעלה גם באור, אני לא מבין. אפשר להדליק את האור. אין, זה חוקי חירום. תעשה סדר, בבייך. יעזוב, עזוב את השטויות. חבר'ה, העם רוצה בלט, בלט. אי אפשר ככה, אי אפשר. בלט ברירה, בלט, נו. פינה חדשה בעולם הערב, מכתב וידאו. מי שמתקבל להופיע בפינה כאן זוכה בקופסה שלמה של חטיף העולם הערב, ומהיום גם בקופסה של שוקולדה מקופלת, להנאה כפולה ומקופלת. הכתובת מופיעה עכשיו על המרקע, לא הייתי רוצה לראות אותה שוב.
ופרס נוסף לנו. וגם יומן העולם הערב שכולל את השיר הנפלא גבעת השושנים. זוכרים? גבעת השושנים, גבעת השושנים. גבעת השושנים, גבעת השושנים, גבעת השושנים, גבעת השושנים. יופי, בוא נראה. היום נפל בחלקנו עונג מיוחד, לצערנו לא נוכל לספר לכם כאן על זה בטלוויזיה, אבל יש לנו עונג נוסף. צחי מהרצליה נמצא אצלנו באולפן. שלום צחי. שלום. שאלתך. ארז ואברה יקרים, יש לי שאלה. בבקשה. איך מודדים חברות אמת? ניסיתי למדוד. לא הצלחתי. שקלתי אותי ואת חבר שלי. גם נכשלתי. מה לעשות? ילד מוכשר ביותר, כסטיגל ישר. ובכן, צחי, התשובה היא פשוטה. לא מודדים חברות אמת באמצעים גשמיים כמו מטר. חברות אמת זה דבר הרבה יותר רגשי. חברות אמת נמדדת כאשר החבר שלך בצרה. אז אתה רץ ועוזר לו. ובכן, כנראה שבאמת אין כל ברירה אחרת. מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה עושה? אין שום ברירה אחרת, ארז. אתה הורס לי את הכיסא! תעוף מפה! עוף! טיפת מזל, טיפת מזל, טיפה סוג החשמל כבר כואב